גם בחרת שיהיה אחד, מי זה כמו כולם? בחרתי לבטל את הכל יכול של אלוהים. לא, לא, אתה עדיין על שניהם. אתה לקחת חלק מעצמך ואמרת שעכשיו החלק הזה לא יכיר אותי. אני רוצה שהדברים מסוימים עכשיו שיקרו. אתה לא רוצה, מי רוצה? אני רק יש לך בימי של הסרט וגם בתוך הסרט. עכשיו אני חושב שדברים השתנו באופן, באופן שהוא לא מקובל, לא רגיל. איך אני מממש את זה? אני מנסה להבין למה כל כך קשה להבין את זה. אני לא רוצה לחוות את הלחוות, זה ממש לממש את זה. אתה, כאלוהים, החלטת שאתה, יציק, אתה, כאלוהים, עכשיו, מחליט שאני אלוהים עכשיו, אלוהים שאתה, לוקח את עצמו, אומר ממנו אני אצור אליעד, ממנו אני אצור איציק, ממנו אני אצור חיים, בסדר? לוקח, והוא עכשיו מחליט שאיציק הזה ישנא את אלוהים ואגיד לו אני רוצה להיות אתה, אבל זה כבר אתה. תבין, אתה אומר, תבין, אתה כאילו אומר האם אני איציק יכול להיות אלוהים ולשנות, אבל עכשיו אתה כאלוהים רוצה שאתה כאיציק לא תרצה את המצוות ותרצה לשנות אותה. זה עצמו אתה רוצה את זה. אתה עכשיו רוצה שאיציק ירצה לרצות לשנות את המציאות ולא הצליח לשנות אותה ולא ידע שהוא... אז מה זה עוזר לאיציק? מה אכפת לנו מאיציק? השאלה מי אתה? עכשיו, אבל אתה, רגע, אבל אתה כאיציק... אם אני לא יכול לשנות כלום, אז מה זה עוזר לי? אני מסביר לך. אתה, יש אלוהים. בסדר? אנחנו, אני ואתה, פעם היה אני, רגע, שנייה. היה אני אחד... אני אחד, יש אני אחד, שהוא עכשיו מחלק את עצמו לאין סוף חלקים. כיסא איזה. אחד מהחלקים קוראים לו איציק, אחד מהחלקים קוראים לו אליעד. עכשיו אתה, אתה כאלוהים, עכשיו, תכף נעשה הפסקה. עכשיו, אתה כאלוהים מחליט עכשיו שאיציק לא ירצה את המציאות, ואתה כאלוהים מחליט עכשיו, כאלוהים, אתה מחליט שאיציק לא ירצה, ואתה כאלוהים מחליט עכשיו שאליעד יגיד לאיציק, תקשיב, תדע לך שאתה אלוהים שמחליט שאיציק לא יצא את המציאות. עכשיו, אם אתה כאלוהים, תחליט שאיציק יבין שהוא אלוהים, אז לאיציק כל מה שקורה זה טוב בעיניו. אז ולמה יוצא שינויים, אלוהים? זו שאלה אחרת. נכון, נכון שזו שאלה אחרת? כן. זה שאלה אחרת. זה גם אם רע לו, זה לא משנה, זה שאלה אחרת. נאמר על העיקרון, אתה כאלוהים מחליט שאיציק לא ירצה את המציאות, ושירצה ושיגיד, לא, אני לא במה, אני לא יודע מה הוא עושה, וגם שאליעד יבוא אליך בתוך החלום של עצמך, כמו שהוא אמר לו, אתם זוכרים בסרט, עוד פעם, בסרט עיר הפלמו, הוא אמר לו, אתה יודע למה אני מופיע לך הרבה פעמים? כדי שתתייחס אליי. זאת אומרת, יש איזה ספר מסוים שתמיד מופיע לך, שהוא, אתה תתייחס אליו, ו, אבל עכשיו השאלה היא במי זה, עכשיו השאלה נשאלת היא זה, במי זה תלוי, האם אתה תבין שאתה אלוהים או לא. אז מצד אחד זה תלוי באלוהים, אבל מצד שני זה אתה. נכון. מצד אחד אתה יכול להגיד, מה אני יכול לעשות? מה אני, איציק, יכול לעשות? אם אני כאלוהים ארצה שאני כאיציק, נכון, יבין שאני אבימי, הסתדרתי, ואם לא נדפקתי. נכון. אבל מצד שני, אם אתה באמת תבין את זה, זה עצמו הסתדרת. כי אם אתה תהיה בטוח ב-100% שרק אתה כאלוהים מחליט, ממילא זה ביטל אותך כאיציק, ואז ממילא הפכת להיות אבימי. נסביר את זה עוד פעם. אז כמה אלוהים יש את זה? אחד, מספיק לנו אחד. מספיק לך מידה לא זה אלוהים. זה חלק של... אני אסביר עוד פעם. בן אדם אומר, אוקיי, אז במי תלוי? תראו, במי תלוי עם איציק, בוא נדבר עליו, במי תלוי עם איציק יבין שהוא אבימי, כן או לא. נגיד עכשיו איציק, רואה מולו כיסא מתעופף באוויר. במי זה תלוי אם איציק יבין שהוא עכשיו מעיף את הכיסא, כן או לא, מי זה תלוי? בוא. שנייה. באלוהים. אנחנו אומרים באלוהים. עכשיו. השאלה מי אחראי, אז אנחנו אומרים מי יכול לעזור לו, אל תסתכלו. עכשיו, אם הוא, אז אני אומר לו, תקשיב. תבין שזה... מאלוהים הכל, ואתה אלוהים. אז הוא אומר, כן, אבל מה אתה רוצה ממני? אני לא יכול להחליט מה אני איציק יבין. אני כאלוהים רק יכול להחליט מה אתה רוצה ממני. אבל אם הוא, איציק, היה 100% בטוח שרק אלוהים מחליט... איך הוא יכול לדעת? רגע, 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 לא, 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 אז מה היה קורה?
אז איצי היה מתבטל כל האגו שלו, ואז הוא לא הופך להיות כלום, ואז הוא לא הופך להיות אלוהים. זאת אומרת, מהצד שיש לך בחירה חופשית, סליחה, מהצד שאין לך בחירה חופשית, אין לך גם שום בעיה, כי אתה כלום, והכל זה כרצונך, אין לי בחירה, אין לי בחירה, אין לי רצון, לא רוצה להיות כל אחד, בסדר? אבל מהצד שיש לך בחירה חופשית, מהצד הזה זה באחריותך להבין, לשאול מה האמת. מה תפקידך בכוח? תפקידך לברר מי גורם לכך שהכיסא יתופף באוויר. מי גורם לכך שאני אברח ממנו. אם אתה תבדוק מי גורם לכיסא שיעוף, ומי גורם לכך שאני אברח ממנו, אתה בעצם תגלה שיש אחד שמחליט, וכשאתה תהיה סגור מאחור שזה רק הוא מחליט, ולא אתה מחליט מי יברח, ולא אף אחד מחליט מי יעיף את הכיסא, אז המילה, החוויה שלך אתה תתבטל, ואז המילה אתה תגיד, כן, אז אם אני לא קיים, כאילו אם אני כלום, אז מה אני בכלל? אז אתה כאילו תהיה בכלום הזה, ואז אתה אמר, רגע, אז אני מעיף את הכיסא, אז אני גורם להציג לברוח. איך אתה מגיע למאחור הזה? על ידי שאתה מחפש את האמת, אתה שואל, מה האמת? מי מפעיל את זה? אני מפעיל, מי מפעיל אותי? מי מפעיל את הרצון שלי? עכשיו אנחנו נסע.